לא רוצה לשמוע את הסיפורים האלה, לא רוצה לקחת אותם הביתה איתי, לא רוצה לתת להם מענה, אני לא בנויה. תשובה בארצות הברית, קטי גרה בתקועה. היא נשואה ואימא לתשעה ילדים והעורכת הראשית של הרבנית ימים המזרחי. שלום וברכה ליקרת פרידמן. שלום וברכה מורן. איזה כיף להיות כאן. איזה כיף להיות איתך. מתרגשת. תודה. תודה לך, ברוך השם, ממש מעט השם. ממש. יודעת, אחד הנתונים המעניינים שקראתי עלייך, אודותייך, זה שעברת 10 דירות ב-12 שנה. נכון. זה... וואו, כזה, וואו, אחד גדול. וואו. בואי ספרי לי, איך, נכון. איך זה קרה? איך התהליך הזה קרה? איך התהליך? זה מתחיל באבא שהוא עושה דוקטורט במכון ויצמן, והוא עובר לחיפה לעבוד בטכניון. זה מעבר ראשון. ובתוך חיפה אנחנו כל פעם מחפשים את מקומנו, וזה עובר אחרי זה לשבתון של אבא בארצות הברית. ואז אנחנו נוחתים בקליבלנד, והוא מתחיל לעבוד שם בנאסה. ושם אנחנו מחליפים יבשת ושפה ותרבות, ובסוף מתחברים שם גם ליהדות. המעבר היה שוק תרבותי שאני אפילו לא יודעת מאיפה להתחיל לדבר עליו. כלומר, אנחנו... ברקע, זה ישראל של שנות ה-80, היינו משפחה חילונית, ופתאום אני נוחתת באמריקה, שהיא כבר באמת מזמן עברה את הצבע, וכל, אני זוכרת שהדלקנו טלוויזיה, וראינו מלא פרסומות, ואמרנו, מה קורה פה, מה זה, על מה, ביום ראשון להדיק את הטלוויזיה, ולראות את הכנסייה האבנגליסטית והמטיפים. זה כאילו, וואו, מה קורה כאן? ולהיכנס לכיתה בבית ספר ציבורי, כי לא ראינו חשיבות ללכת לבית ספר יהודי דווקא, mm-hmm. כי אנחנו משפחה חילונית, והלכנו לבית ספר ציבורי, ופתאום נפגשתי עם צבעים, ועם דתות, ועם באמת מלא מלא תרבויות. ואני זוכרת שהייתי מסתכלת על הבנים והבנות בכיתה, ואני אומרת, למה הם כל הזמן מוציאים מסרק ומסתרקים? ולמה הבנות מתאפרות, ואנחנו רק בכיתה ה'. Hey, לא הבנתי איפה אני נמצאת, ממש פלנטה אחרת. אז הייתי צריכה להתחיל לשחות שם, גם בלי להכיר את השפה ושום דבר. אני זוכרת את אבא ואמא, אבא איתי בכיתה, אמא עם נוגה בכיתה, שבועות ישבו איתנו בכיתה. עד שנבין את השפה, עד שנרגיש בטוחות. כאילו, ממש באו איתכם? ליוו אותנו, כן. אבא שבא לעבוד שם, קודם כל אומר לבוס שלו, אני כמה שבועות עם הבת שלי, כדי שהיא תתאקלם. וואו, מדהים. זה מדהים, באמת. כשחזרנו לארץ, אז קרו שני דברים. אחד, ההורים החליטו להביא עוד ילד לעולם לפני שיסגר השער הביולוגי, ופתאום נולדו לי שתי אחיות בגיל התבגרות, שזה היה מתנה. ועוד דבר שקרה זה שנוגה ואני אמרנו להורים שאנחנו לא רוצות לחזור לאותה נקודה שיצאנו ממנה, ושאנחנו רוצות ללכת לבית ספר דתי. לא ידענו שיש דתי לאומי וחרדי וזה, לא ידענו כלום מהחיים, לא היה הידברות, לא היה אינטרנט, מה בן אדם יודע? כלום. ופשוט אמא רשמה אותנו לבית ספר הממלכתי דתי בחיפה. מעניין, אבל מאיפה נולד הרצון הזה? כי הבנו שאנחנו כבר לא אותו דבר, אנחנו עוד לא שומרות מצוות, אבל הראש כבר נמצא במקום אחר. כי בחול, אנחנו רוצות את האווירה הזאת. זה מדהים, שאת אומרת, כי בחול מאוד קל להתחבר למקומות האלה, ובדרך כלל שחוזרים לארץ, אז כזה, הישראליות, אז זה, כאילו משהו שם נשכח, יותר קל שם באמת להתקרב. האמת שאימא שלי, שהיא לא אישה מתמטית בכלל, אבא שלי הוא המתמטיקאי, אימא הומנית, אבל היא עשתה איזה, פתאום רצת לה איזה סטטיסטיקה בראש, היא פתאום ראתה שארצות הברית כל כך מתקדמת ומתירנית מאוד, והיא הרגישה שישראל הולכת לכיוון הזה, והיא אמרה, אני רוצה להסיט את הבנות שלי מהמסלול הזה. היה לה את האינטואיציה הדקה הזאת. היא ממש חכמה, תקשיבי. לא, אימא זה... זה חוכמה. ממש. וזה לא היה קל, כי המשפחה המורחבת לא לקחה את זה טוב, מאוד התאכזבו. מה, אז עכשיו תחזרו בתשובה? ואנחנו אמרנו, לא, לא, מה פתאום? לא, אנחנו רק רוצים קצת יותר, אתם יודעים, מסורת, קידוש, נרות, כזה, אנחנו רוצים יותר... אבל באמת כבר כשאתה מתחיל לצעוד על המסלול, אז לאט לאט מתקלף ממך הבגד הלא צנוע הזה, ומתקלף פתאום הטלוויזיה בשבת, ומתקלף כל מיני דברים,
זה היה קשה למשפחה המורכבת, והיינו צריכים לרכך מאוד את המעבר, וללכת באמת בעצמנו בפסיעות מאוד עדינות, גם עם עצמנו. כי הכל היינו צריכים ללמוד מההתחלה. ושוב, אין סמינרים, ואין לידינו משפחות דתיות ללמוד מהם, והכל היה דרך החיקוי. אז אני הלכתי לבית ספר, אני חייבת לומר שבחיפה, בבני עקיבא, קיבלו אותי מדהים. באמת, בנות החבר'ה מהשבט, שזה כבר גיל 12, את לא תמיד משתלבת בקלות, אבל באמת קיבלו אותי בזרועות פתוחות על מה שאני, הנדוניה שלי הייתה גיטרה. אני ידעתי לשיר ולנגן אקורדים בגיטרה, והייתי עושה המון, היינו עושים המון קומזיצים ושירה בציבור ופסטיבלים בבית ספר, וזה היה, זה מאוד הועיל. וואי, איזה מיוחד, וברוך השם ככה התקדמת, גדלת, רציתי ללמוד גם דוקטורט, נכון? היית בדרך לדוקטורט שלך. נכון, הגעתי לאוניברסיטה העברית, עשיתי תואר ראשון ותואר שני בתקשורת, בעיתונאות והיסטוריה של עם ישראל, והתחלתי דוקטורט, כי זה מה שראיתי בבית. פה עושים דוקטורט, פה מתקדמים לאוניברסיטה. והלכתי ללמוד תקשורת ועיתונאות, וקיוויתי להתפתח שמה וגם בדוקטורט. אבל העולם של התקשורת אז היה מאוד מתירני ופרוץ, והרגשתי שם לא נוח. אז אמרתי, אוקיי, אז אקדמיה, זה היה הכיוון שלי. התחלתי לכתוב דוקטורט על נושא שהיה מאוד חם בזמנו, שזה הקהל של הרדיו החרדי. היום יש מלא ערוצים, כן. אז לא היה. וחקר הקהלים היה מאוד חם, וקיבלתי מלגות, ונורא האמינו בדוקטורט הזה, אבל הוא שיימם אותי כל כך. בשלב הזה הייתי נשואה, ואימא לשני ילדים. ולא יכולתי. כמה היית? הייתי בת 30. כן. אומרים שיש משהו בגיל 30, שבן אדם מתחיל לחפש את עצמו מחדש. אז הרגשתי זה חזק ב-30, שאני לא במקום הנכון. שהדוקטורט שלי הוא לא ישפיע איפה שאני רוצה, הוא לא יעניין אף אחד באמת, ואני לא רוצה להתמסר 5 שנים, אני גם לא יכולה, פיזית הייתי מגיעה לאוניברסיטה ונופל עליי מסך שחור בעיניים. וואו, באמת? זה היה תחושה כזאת, ממש פיזית, שהגוף אמר, את לא יכולה. בכלל הייתי בשלב תלוש. כל מה שלמדתי בחיי לא הכין אותי לחיי הנישואין, ולא הכין אותי להיות אימא. זה כבר משהו אחר. אפילו לא לימדו אותי מה גבר ומה אישה. אני גדלתי בעולם פמיניסטי, והיה לי ברור שאנחנו שווים בהכל. והחלום ושברו, אנחנו מה זה לא שווים, אנחנו לא דומים, ועדי שונה ממני מאוד. אני באמת באתי עם הטבלה הזאת, עשיתי כלים, תעשה כלים. עשיתי זה, תעשה זה. בישלתי לשבת, תעשה. כסעות. והייתי, הרגשתי שאני בן סוג של מלחמה, הייתי מוכנה לפרק את הבית על ימין ועל שמאל. כאילו, אני ידעתי את כל הטכני, לחתל, להניק, אהבתי מאוד, אבל הרגשתי שיש פה משהו גדול, ואני לא יודעת איך מחזיקים אותו, איך עושים אותו. ושוב פעם, אני מהגרת בסיטואציה חדשה, ואני לא יודעת איך מתחזקים אותה, איך הולכים. אז אני זוכרת שהיה לי חברה, ואמרתי לה, איה, אולי את מכירה איזה שיעור טוב, את אימא ממש טובה, תני לי איזה המלצה. היא אמרה לי, יש לי חברה, היא מעבירה שיעור בסלון שלה, נחמד, תבואי. אז אמרתי לה, אוקיי, איזה שיעור זה? אז היא אמרה לי, זה פרשת השבוע. ואמרתי לה, לא. לא, אני בזוגיות, בילדים, מה פרשת שבוע. אז עזבתי, ואז הייתה עוד חברה טובה שממש החזקתי ממנה, רונית. אמרתי לה, רונית, תגידי, את מכירה איזה שיעור טוב, אני צריכה החייאה. אז היא אמרה לי, לא יודעת, יש לי חברה שמעבירה שיעור בסלון שלה, משהו נחמד. אז אמרתי לה, זה הפרשת שבוע, זאת אותה אחת? אז היא אמרה לי, כן. אז אמרתי, טוב, די, תפסיקו אותה, עזבו אותי מהפרשת שבוע. ודחיתי, ואז באמת לא היה שום דבר אחר באופק, אז אמרתי להם, טוב, תיקחו אותי כבר לסלון הזה, לחברה הזאת, לפרשת שבוע הזה. וככה הגעתי. זהו, הגעתי לזה. הסלון קטן בשכונת שערי חסד, והייתה שם אישה עם איזה כובע. היא אמרה לי, ברוכה הבאה, הגעת בדיוק בזמן. ואני ככה, היי. נעים מאוד. והתיישבתי, והתחיל שיעור מדהים, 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 מדהים. וזו הייתה הרבנית ימימה, שאז עוד לא קראו לה רבנית. והיו אצלה 8 נשים בסלון, זקנות מהשכונה. בסלון שלה? ככה היא עירך? כן, מסתבר שאיה אמרה לה, אני מזמן לא למדתי כלום מאז התיכון, אולי תפתחי לנו שיעור, והיא נענתה. וככה התחיל השיעור הזה, ואני הצטרפתי עליו בשנתו הראשונה,
ואני מקשיבה, ואני מקשיבה, ואני מרגישה שאני חוזרת לתיכון שאני תלמידה פעורת עיניים ככה, שפתאום מגלים לי, ומסבירים לי, ומתארים לי, ולאט לאט ככה קומתי מזדקפת, ואני וואו. איזה מדהים, זה היה הרגשה עילאית. נשבת משהו בלב שלך, זאת משהו נבנה שם? משהו התפייס. משהו התפייס, שזו תחושה שלא הייתה לי הרבה זמן. וואו, איזה מיוחד מה שאת מתארת. כן. מדהים, וככה התחלת. ככה זה התחיל. באתי לה בסוף השיעור, אמרתי לה, היה מקסים, מקסים. ימימה, עוד קראתי לה ככה. אני יכולה להביא מחשב נייד ולהקליד הכל, כאילו, זה מאוד יפה מה שאת אומרת, כל מילה. אז היא מסתכלת עליי בהשתאות, על המתלהבת הזאת, היא אומרת לי, אם זה משמח אותך, את יודעת, אני מלמדת רשי. ואמרתי לה, זה מאוד יפה, הרשי הזה, אבל אני, בסדר, אני אביא. והתחלתי להביא את המחשב הנייד שלי, פתאום במקום דוקטורט מייבש, אני מקלידה, וכל מילה, כל מילה, אני יודעת להקליד עיוור, זה מתנה גם. ואני מקלידה כל מילה, ואני חוזרת כל כך שמחה הביתה, ואני אומרת לעדי, בעלי, וואי, תקשיב, אתה לא מבין איזה שיעור, וואו, וואו, וואו. והוא מסתכל עליו בחיוך, אומר, איך אני שמח שמצאת משהו שמשמח אותך? ומה קורה שם? זאת אומרת, את נכנסת עוד שיעור ועוד שיעור. ואיך זה התפתח פתאום להיות הפרשה ואישה? איך זה התפתח להיות כל מה שזה נהיה עכשיו? אז אני חוזרת, קודם כל נורא מתלהבת. אז אני שולחת לאחותי ושולחת לאימא שלי, ולא היה להם אימייל. אלא הימים ההם. 20 שנה אחורה. 21 שנה אחורה. אין עוד הרבה אימייל לכולם. יש בעבודה לפעמים. ואז עוד ועוד נשים מבקשות לקבל את זה, ואני מתחילה לקבל אימיילים וטלפונים מכל מיני נשים, תשלחי לי גם, תשלחי לי גם, אני בחול, זה יפה, אני רוצה גם. עד שיום אחד נסתם לי הג'ימייל. כאילו, מסתבר שאפשר עד 500 כתובות ביום. וואו. והגעתי למכסה. הגעתי ל-500 ביום? כן, הגעתי למכסה, אז פתחנו עוד ג'ימייל. לא ידענו איך עושים רשימת תפוצה, כאילו לא ידענו את המושגים. מדברתי איתך על קרקע מאוד בראשיתית של עולם הדיגיטל. עוד לא קראו לזה דיגיטל אפילו. כן, כן. איזה מדהים זה, ואז איך פתאום התחלתי עם הספרים? זאת אומרת, זה הרעיון שלך, זה הגיע מהרבנית ימימה. איך נולד כל המפעל העצום הזה? הריקוד הזה שאני רוקדת עם הרבנית, הוא כל הזמן מתפתח ומשתנה. קודם כל, מעולם היא לא ביקשה ממני להקליד את שיעוריה ולשמור אותם בכתב. בחיים. בחיים היא לא ביקשה ממני לעשות ספר. אלה דברים שקורים אצלי, ואז היא אומרת, וואו, מעניין, וואו, זה משמח נשים, אז טוב. ואז היא אמרה לי, בואי, את יודעת, מה אומר בעלך? אז אמרתי לה, הוא דווקא מאוד בעד, הוא תומך, מאוד. עדי, כל הזמן בעדי. אז היא אומרת, אוקיי, אם היית אומרת לי שהוא נגד, אז הייתי אומרת לך שזה איזשהו משתנה שכדאי לקחת בחשבון. אז אוקיי, אז הוא בעד. אז עכשיו השמחה. אומרים שאין שמחה כהתרת ספקות. מה, איפה, בוא נלך, זה המצפן שלנו. את שמחה שמה? אמרתי לה, אני אומללה. אני לא יכולה. אז היא אמרה לי, נראה לי שזה סימן. כי השמחה אומרת לך איפה הוודאות שלך. כי כשאין שמחה יש ספק. אין שמחה כהתרת ספקות. ובאותו רגע שהיא אמרה לי את זה, הרגשתי את הדוקטורט מתקלף ממני פיזית. וואו. והיה לי ברור שזהו, נגמר. בהשלמה מלאה, כאילו זה היה תרת ספקות מדהימה. באמת, הלוואי שכל התרות הספקות יהיו כאלה. אבל תראי איזה יופי זה, את למדת את כל מה שלמדת, תואר ראשון, תואר שני בעיתונאות בעצם. כן. כל הכתיבה שלך. נכון, כן? זה משרת אותי לגמרי. והנה, ותראי מה את עושה עם כן, זה. נכון. הרמת את זה לגמרי לקדושה. מפיצה כן. כל כך בדברי תורה וקודש, כן. מחזק נשים אחרות. נכון. זה... ואני זוכרת שהיה לי חשוב שכשאני עורכת את השיעור, הוא היה ערוך ברמה אקדמית. השיעור שלנו הוא מלא במראה מקום, כל ציטוט שהיא מביאה, והיא מביאה קשת של ציטוטים ומקורות מהחסידות ומהמוסר ומהגמרה ומהזוהר הכל תמיד יהיה מקור וציטוט מלא, ואיפה את יכולה לקרוא ולהמשיך להעמיק בזה, ואני יודעת שתלמידי חכמים קוראים את זה לפעמים אפילו יותר מהאנשים שלהם, כי יש לך פה, יש לך פה מסע שלם, מהלך סדור שהרבנית בונה כל שבוע מחדש. כן. וואי, מרתק. אני חייבת כן. לציין שזה ממש מרתק. כן, יש איזושהי נקודה בחיים או... הרי את 21 שנה כן. לומדת אצל הרבנית ימימה. כן. כן. זה כל שבוע, כל שבוע. נכון. יש איזו נקודה ואיזשהו מהפך או נקודת מפנה בחיים שלך שאת יכולה לציין ש...
ששמעתי אותה אומרת כך וכך, וואו, משהו בהשתנה. כי זה כל שבוע את חוזרת שמחה ומרוגשת, אבל כן. יש איזה משהו מסוים שאת יכולה להצביע עליו ולהגיד, כאן היה פה משהו, איזשהו מהפך בחיים שלי, או כאן היה איזושהי נקודת מפנה מאוד מאוד רצינית בחיים. אני יכולה לומר שכל שבוע יש את הרגעים האלה של הסימון הנופל. אני זוכרת שהיה מקרה ספציפי שאני פתאום הבנתי שאני לא רק תלמידה, אלא באמת אני ספוגה בתורה. כאילו זה לא רק שאני סופגת, אלא אני כבר נהייתי, משהו מזה נהיה אני ממש. אני זוכרת שבבית יום אחד הבן שלי לקח אותי וסיפר לי משהו שקרה לו. וזה היה בשורת איוב שאני לא מאחלת לאף אימא לקבל. ואני זוכרת שבאותו יום, זה היה יום חמישי. יום חמישי אנחנו תמיד מסיימות לערוך את השיעור ושולחות אותו לקהילה של הלומדות שלנו. והשיעור הזה עוד היה מאוד חזק אצלי, כי אני לומדת גם דרך האצבעות, כל מילה נכנסת. והכותרת שלו הייתה, עכשיו טוב. והרבנית, שגם היא עברה דבר או שניים בחיים שלה, כשהיא אומרת, בכל נקודה שאת נמצאת בחיים שלך, גם באיזושהי תהום מאוד מאוד עמוקה, תזכרי שעכשיו טוב, פתאום המילים האלה התנגנו לי בראש, אני יושבת מול הבן שלי ואני מרגישה את המשקולת נופלת, ואני יודעת שמחכה לנו עכשיו מסע, וואי, מסע של שנים ארוכות, של תיקון, שאחרי מה שקרה, וכל הזמן המילים האלה, עכשיו טוב, עכשיו טוב, עכשיו טוב. כל הזמן הייתי עם עכשיו טוב, עכשיו טוב הזה. וכשזה מגיע מאחת שיודעת, שיודעת כמה נמוך אפשר להיות, ושהיא תיתן לך את כל הקשת, ואת הזוהר, ורשבי, ורבי נחמן, וכל, כולם שעברו דברים, ואני חושבת שקוראים לזה אמונה. וכשיש לך את המניה הזאת, כשאת חובה את המפולת הזאת, ואת כל הקריסה הזאת, ואת מחזיקה במניה של האמונה, היא תמשוך אותך. את תוכלי לעלות אחרי זה. זהו, זה היה רגע מכונן בחיי כתלמידה ובחיי כאימא ובחיי כבריאה בעולם הזה. וואו, זה מיוחד. את יודעת, אני מנסה ככה לחשוב על כל התהליך וכל מה שאת מספרת לי עכשיו, וזה דבר מדהים, כי כל הכתיבה הגיעה ממך, כל הספרים, ברוך השם, כמה ספרים הרבנית הוציאה? וואו, הוצאנו 7 ספרים ו9 יומנים. וואו, שזה המון. כן, שזה המון. זה המון. את הקמת נכון. מפעל אדיר. את יודעת, בהרבה סייעת הדשמה היה צריך. מדהים. כן. אבל באיזשהו מקום אני שואלת את עצמי, וסליחה על השאלה, כן? מראש אוקיי. אני ככה זה. או, אני סקרנית. את לא מרגישה לפעמים בצל של? לא, כשאני עורך את השיעור זה הרבנית עם אמא בטהרתה. כן. אני אוכל לסגנן טיפה, אני אוכל להזיז פסקאות מפה לפה. אני לא אכניס את עצמי, לא רלוונטי. גם שוב אמרתי לך, אני במחיצה של גודל, אני לא מרגישה צורך, קודם כל מעולם לא עלה לי הרצון הזה או התחושה שאני בצל שלה, אף פעם לא. אבל פעם אחת אני התלוויתי אליה לשיעור מסוים. בדרך כלל אני לא מתלווה, הייתה לשיעורים, יש לה את אסנת השמשית ואת איילה המפיקה. ואחרי השיעור באו המון המון נשים לדבר איתה, וסיפרו לה סיפורים שאני אחרי זה לא נרדמתי שבוע. מהסיפורים שלהן. אני לא מבינה נשים חיות ככה. והיא חזרה, ולמחרת בבוקר אני אומרת לה, תקשיבי, כל הלילה בכיתי. היא אומרת לי, מה? היא הייתה עננה בבוקר, היא הייתה בסדר. אני פתאום הבנתי מה היא שומעת, ופתאום הבנתי שאני לא כלי קיבול לזה, בכלל לא. ואני לא רוצה להיות שם. מפעם עלה לי חצי מחשבה של אולי אני אהיה רבנית, לא. לא, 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 לא רוצה. לא רוצה לשמוע את הסיפורים האלה, לא רוצה לקחת אותם הביתה איתי, לא רוצה לתת להם מענה, אני לא בנויה. הרבנית בנויה בתבנית מאוד מאוד מסוימת, שהיא מסוגלת לשמוע ומסוגלת להתפלל עליהם, ולקום בבוקר עם חיוך ועם הומור ולכתוב שיעור חדש. אז לא, אני לא רוצה להיות שמה, בכלל, בכלל. אני מאוד שמחה בחלקי. אני חושבת שפרשה ואישה היא ממלכה מדהימה. ומכיוון שאני העורכת החתומה, זה לא שאני באיזשהו צל, יש לי פה תפקיד, והוא גם נראה ונשמע. אז זהו, זה מה שאני רוצה לומר. יש לך מסר אחרון ככה שחשוב לך? מסר לאומה. אני חושבת שלא באנו לכאן סתם.
Mm-hmm. אני חושבת שכל אחת מאיתנו היא משפיעה ומשפיענית ומושפעת. אנחנו צריכות להזין את עצמנו בתוספי התזונה הטובים האלה, שהם בעצם ארוחה עיקרית וכינוח ומנות מקדימות. אני ממש מרגישה שהתורה ופרשת השבוע נותנות לנו כל כך הרבה. אז זהו, ולדעת שלא באנו סתם, בעולם הזה מלא סודות ומתגלים לנו, והלוואי שנשכיל לאמץ אותם ולזהור מהם החוצה גם. אמן, אמן ואמן, תודה רבה, הכרת היקרה. תודה לך. יואו, איך נעים להיות איתה, ממש עונג צרוף, באמת. תודה, אני מובכת, אבל אני ממש מרגישה אותו דבר. תודה לך.